מאחוריי נמצא בית בשווי 20 מיליון שקל, והיום אני הולך להציע למיליונרים להיכנס ולהתאמן בחדר כושר הפרטי שלהם, בבית. לא, לא, הכל טוב, הולכים, הולכים, הולכים. טוב, אנחנו פה בנווה צדק, יש פה שקט באמצע תל אביב. לא יודע כמה חדרי כושר יהיו פה, אנחנו ננסה, אבל אני ראיתי את הבניין המטורף הזה שם למעלה. שם בטוח יש חדר כושר, ואנחנו ניכנס אליו, אנחנו כנראה ניכנס אליו. אבל בואו, קודם כל לעבור דירה-דירה, נצפצף להם, נגיד להם שלום, אנחנו רוצים להתאמן אצלכם. זה לא עשה צלצול אפילו. אין פה? אין. אין? מה הקטע? אין תשובה. מה הקטע? מה הקטע? פה בטוח יפתחו. מה הקטע? זה עשה צליל. אנחנו הולכים להתפרץ לבניין. זהו? כן, אין מצב שלא. יאללה, בואי תיקח פה. אף אחד לא הכניס אותנו בסה של החיים, אבל תקשיב, זה בניין, נראה לי אחד היקרים פה בנווה צדק בתל אביב. אז אנחנו נעבור משכונות שבתים בהם עולים 10 מיליון שקל, אחרי זה נעלה לבתים שעולים 20 מיליון שקל, ואז נגיע לשכונות הכי יוקרתיות בארץ, לבתים שעולים 50 מיליון שקל. אני לא אכפת לי מכלום, אני הולך להיכנס לשם, לחדר כושר, כי בטוח יש פה חדר כושר מטורף. לא אכפת לי. אתה משומר בכניסה. פשוט נכנס, כאילו. נכנס. טוב, אנחנו פשוט נכנסים, כאילו, באמת, אני לא יודע, אני דבק אותי. טוב. סליחה, אתם הולכים לציין בריכה? כן. רק תגיד ליהודית. אוי, מלחץ רצח, אני משיג גבול, אני משיג גבול. אני פשוט לא שם לב אליהם בכלל, פשוט נכנסתי. איזה שקר. מה עשר, בריכה צריכה. אוקיי. אוי, בריכה. טוב. Let's go. אני שם חדר כושר למעלה, תראה את הוויו. אומייגאד. בוא נמקסם פה את המכונות. What the fuck? שיט. צדת, עכשיו אתה צריך... לא אכפת לי. לא, לא, לא אכפת לי. אנחנו צריכים לנסוע להרצליה עוד לה... תודה רבה. ביי, אלי, תודה. טוב, אז את ה-10 מיליון הצלחנו. מבחינתי אני רואה את זה כהצלחה מדהימה, כי נכנסנו לבניין המטורף הזה והתאמנו שם, ולא הצלחנו למקסם כלום בחדר כושר, אבל עדיין, קפצנו לבריכה, היה כיף. ועכשיו אנחנו עושים להרצליה, ל-20 מיליון. אנחנו עוברים בבית שלי לפני זה, כי שלחו לי הודעה ממנסטר, שהם הולכים להביא לי ארגזים חדשים של משקה, של טעם חדש של מנסטר, זירו. אה, מה, יש באמת כזה? כן, כן, זה מה שאומר לי. לייק לסרטון, טאב לערוץ, ולכתוב פה למטה שעשיתם את כל הדברים האלה. עם הגריל, שימו לב, מנסטר חדש, זירו. ועכשיו, בואו להרצליה. וואו, הרצליה בידוח. איזה גבר, איך קוראים לך? נתן. נתן, אני שון, שון חלבון. כן, אנחנו עושים סרטון שאני בא להתאמן בבתים של אנשים בחדר כושר שלנו. אין לי. יש לך משהו, משקולת, משהו? לא, אין לי שום משקולת. באמת, כלום? כלום, אחי. מה, מגרש כדורסל, משהו? גינה ו... אני גם שחיין אולימפי. תשמע, איזה מלך אתה? תראה איזה בריכה יש לי שם. והנה, יש להם הליכון פה, חבר'ה. יש חדר כושר. אנחנו נעשה פה קצת אימון. איזה יופי של בית. סאונה? יש לנו מקומונים, יש סאונה. וואו. ואז יש לנו כושר. וואו, מטורף. זה שומתים, זה ככה. וואו, טוב, אתם מוכרים את הבית? אני רוצה. וואו. וואו, איזה יופי. יש כדורגל. איזה יופי, זה חלבון נגיד, זה חלבון. אנחנו נתחיל פה אימון ונדרג את המכון כושר של הבית של נתן. וואי, אתה אומר שזה נוח וכיפי. אני נותן לחדר כושר הזה 10/10, חבר'ה. אוף, טוב, אחרי שעשינו אימון, נתן, אני חייב לשאול אותך. מה ההורים שלך עושים? מאמני כושר, אה? לא, אבא קבלן ואימא נדלן. קבלן ונדלן יצאו לים, נדלן.
תקשיב, נתן, מלא סיננו אותנו, אף אחד לא פתח לנו את הדלת, אף אחד לא היה נחמד אלינו. איך שראית אותי, הכנסת אותי לבית שלך. גם אחרי שביקשת מההורים שלך ונתנו לנו, וכולם פה נחמדים, באמת, כל האחים גם שלך, נתן. זה הזמן שאתם נחים, אנחנו נוסעים ליעד הבא שלנו, סביון. חבר'ה, שאוט אאוט ענק לנתן שנתן לנו להיכנס בתגובות פה למטה, נתן המלך, נתן המלך, נתן המלך. נשבע לך שאם היה לי כזה בית, הייתי מכניס כל בן אדם שהיה בא לה. אמנם לא התאמנו שם בחדר כושר, ואמנם אין ממש חדרי כושר רציניים, הום ג'ים, כמו שיש בחול, אבל וואלה, יש להם את הקרוס הזה, ויש להם גינה ענקית שאפשר לשחק שם כדורגל, כדורף, ולסוע באופניים. זה ספורט, זה כושר מבחינתי, והם תותחים מבחינתי. סביון, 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 נוסעים לסביון. זה רחוק סביון, אה? נסע סביונה. עשו לי דרך, פנו לי דרך, אני בדרך הביתה. כל ה... או, וואו, יש פה וואו, יש פה וואו, וואו. טוב, זה קצת מלחיץ אותי, נראה לי שהאנשים פה הכי רציניים, הכי עשירים, בתכלס. פה זה הטופ. טוב, אחרי הצלחה מדהימה בהרצליה, אנחנו הולכים עכשיו לנסות לתפור את הסביונים. שלום, היי, אני עושה סרטון ליוטיוב, אני יוטיובר מפורסם, רציתי אולי לשאול אותך אם זה אפשרי להתאמן במכון שלכם, אם יש לכם חדר כושר, לצלם קצת כיף, אין לכם? טוב, תודה, שלום אחד יש לנו, בית הבא, הנה יש פה בחור בטסלה שלו, שלום. אפשר לחבות את הבנייה? בית הבא. אנחנו מצלמים סרטון ליוטיוב, יוטיובר, אני מחפש לשאול אנשים אם אני אוכל להתאמן בחדר כושר שלהם בבית. אם יש לכם איזה מכון. טוב, תודה לך. אין בעיה. העובדים הזוטרים הפשוטים נהנים מהבתים האלה ככה, באהלה נאהלה, נעים מנקה לה, או מגנן לה, יושב לו בתוך הבית, מבסוט, יש מזגן, יש בטח קולה מהחבית. את כמו בית ב... בסביון. שלום. היי, אני יוטיובר, אני עושה סרטון ליוטיוב שאני מנסה להתאמן בחדרי כושר של אנשים פה בסביון. אוקיי. זה אפשרי אולי לבוא להתאמן אצלכם? יש לכם איזה מכון? משהו קטן, משקולת, משהו? באמת? איזה בסה, טוב, תודה, תודה רבה לך. יום נפלא, ביי. הייתה נחמדה לפחות, יואי, נתנה לי אנרגיות להמשיך. שלום. שלום, סליחה, יש לי שאלה קצת מוזרה. אני יוטיובר, אנחנו מצלמים סרטון ליוטיוב, ורציתי לדעת אם זה אפשרי להתאמן באיזה מכון שיש לכם פה, שיש לכם קצת משקולות, איזה משהו, לעשות אימון קצר, אני מחפש פה. כן, בבתים של אנשים. להתאמן? בבתים, כן. מה, איפה תתאמן? אין לך כלום, מה, כדור, משקולת, לא? טוב, תודה לך. הלאה, יש לי שאלה קצת מוזרה, אוי, לבריאות. אנחנו מצלמים סרטון ליוטיוב, וחשבתי אולי אני אוכל להתאמן באחד מהחדרי כושר פה בבתים. לעשות אימון קצר לסרטון. אין לנו חדר כושר. משהו, משקולת, אין כלום? הליכון. בוא נעשה שכיבות צמיחה פה? לא. טוב, תודה. לאף אחד. אין חדר כושר? כולם פה זקנים? כן, מה זה? מה, הליכון, משהו? מי זה? שלום, היי, אני עושה סרטון ליוטיוב. רציתי לשאול אם אני יכול להיכנס לבית שלכם להתאמן באיזשהו חדר כושר. לא, אין לנו חדר כושר, סליחה. מה, לא כלום? משקולת? משהו הליכון? בינתיים, אוקיי. שיצים. הבנתי, תודה רבה. בכיף. טוב, חבר'ה, נראה לי שיש פה אחלה של חדר כושר. אנחנו נסיים את הסרטון הזה שאני פשוט אכנס ונעשה פה אימון. נדפוק בדלת, מה זה? נדפוק, רגע. נראה שפתוח והם רוצים שאנחנו נבוא, הם חיכו לנו. נראה שיש פה אחלה חדר כושר בטוח. נראה שיש פה חדר כושר מדהים, באמת. עולה, ואנחנו כבר מתחילים באימון בתוך היער המטורף הזה. וואי, הוא בטוח רדוף. מה אתה גורם לי לעשות? שלום. היי, אחרי, אתה כבר מתאמן? כן, מה אני צריך? אישור של אנשים, אין לי כוח לאף אחד פה, אני עושה פה אימון. חזה עליון, אחי. חזה בכללי, חזה מרכזי, מה שנקרא. אני לא דופק בדלת בחיים. דפוק בדלת. לא רוצה בית, שווה אני דפוק בדלת. קאט. מה זה? יכול להיות בנית יש שם מישהו, לא? זה חניון, תראה. אני ממש לא נכנס מהחלון. לא, אין מצב. אין מצב. אין מצב. חלון יש פה 10,000 לייקים. אני חוזר לפה, לאותו מקום, נכנס דרך החלון ומוריד חולצה. 10,000 לייקים, אתה עושה את זה בחול? חד משמעית, כן. 10,000 לייקים, אנחנו עושים את זה בחול. בכל מקום שתגידו, ותשימו לייק בבקשה לסרטון הזה, בבקשה. אז מבחינתי הצלחנו להתאמן בכל השכונות שהיינו פה. 10 מיליון, 20 מיליון ו-50 מיליון. אני מבסוט, אני מאושר, תודה רבה שצפיתם, להתראות. אבל 10,000 לייקים, אתה טס לחול ועושה את זה בחול. חד משמעית.